פרופסור ישעיהו ליבוביץ' חיבר ספר יהדות עם יהודי ומדינת ישראל, ובעמוד 263 הוא מתעסק בשאלה מיהו יהודי. ואני רוצה להעביר לכם את דבריו ואת ההשגה שלי על דבריו. אז בהתחלה הוא מגדיר קודם כל את כשדנים בשאלה מיהו יהודי, אז הוא אומר ש הוא לא דן עכשיו את מי לרשום במדינת ישראל כיהודי, כי עצם הרישום, אם אתה יהודי או לא יהודי, אין לזה משמעות אמיתית להגדרה מבחינת תוכנית למי הוא יהודי. ובזה אני די מסכים איתו. עכשיו בספר זהויות יהודיות שראש ממשלת ישראל, ראש הממשלה הראשון דוד בן גוריון, הרי שלח מכתב ליותר מ-100 מחכמי ישראל, לשאול אותם את מי לרשום כיהודי בתעודת הזהות. וענו לו, בספר הזה יש את כל המכתבים שנענו לשאלתו של בן גוריון. את פרופסור ליבוביץ' הוא לא שאל, למרות שהוא היה אחד מחכמי ישראל באותה תקופה. אני מניח שזה בגלל העוינות ששררה בין דוד בן גוריון לבין פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. כל פנים הוא התייחס לשאלה הזאת, קודם כל הוא הוריד את השאלה הזאת מהעניין על האם לרשום או לא לרשום, זה לא מעניין אותו. מה שחשוב לו זה מי הוא יהודי מבחינת התוכן. אז ואז הוא נותן הקדמה קודם כל, שמדינת ישראל הכריזה על עצמה כמדינה חילונית. מדינה דמוקרטית זה בעצם מדינה חילונית ולא מדינת הלכה, לא מדינה דתית. והיות והיא הצהירה את עצמה כמדינה חילונית, אבל מאידך לגבי מדינה, היא מדינה יהודית חילונית, ככה הגדירה את עצמה, אבל בפועל את ההגדרה של המיהו יהודי השאירה לדת. ויש פה את הסתירה, וזה מה שאתם פרופסור ליבוביץ' שזה מגוחך, שיוצא שבעצם מדינת ישראל הצהירה על עצמה כחילונית. אני אקריא לכם את מה שהוא אומר. שמדינת ישראל הכריזה על עצמה שהיא מדינה חילונית ולא תיאוקרטית, אולם את הגדרת היהדות היא לא שינתה. זאת אומרת שהיהודי הוא מושג דתי על פי מדינת ישראל החילונית. שבזה גם אני מסכים בהערה הזאת, שהציבור החילוני לא ממש חילוני, ואז יוצא בעצם שהכל זה משמש אחד גדול. ואז הוא עונה על השאלה. לפני שהוא עונה על השאלה הוא קודם כל מגדיר איך מגדירים בכלל עם. איך מגדירים עם? כשאני שואל מי הוא יהודי, כלומר מי הוא העם היהודי, ואז מי הם החברים שמוגדרים כעם יהודי? אז הוא נותן הקדמה שאין הגדרה חד משמעית לעם. ואז הוא נותן דוגמאות של שוודיה, מה הקריטריונים להיות שוודי, ואחר כך מה הקריטריונים של צרפתי, וההודים שהוא אומר שזה בעצם בכלל לא עונה על שום קריטריון, ובכלל הגרמנים והאוסטרים הגרמנים, והשוויצרים הגרמנים, מה הופך אותם בעצם לעם? ובעצם הוא מסיק שאין בחינה, אין קריטריון מובהק. ואז הוא מגיע לעם היהודי, שבעצם אומר שהעם היהודי, מבחינתו, ההגדרה שלו, כנתון היסטורי, אמפירי, הוא אינו מוגדר אלא בסימני היכר ספציפיים ומיוחדים לו ורק לו. ומה עם הסימני ההיכר? זה ההתגלמות של היהדות בתורה ובמצוות. ההגדרה של פרופסור ליבוביץ' את העם היהודי, היהדות, זה רק על פי הנתון ההיסטורי האמפירי של קיום תורה ומצוות. ואז הוא אומר, ואם נגיד שבעצם התנועה הציונית חידשה את ההגדרה, באה ואומרת, אוקיי, בהיסטוריה ככה היינו. עכשיו אנחנו משנים, ואנחנו כמו לאום, כמו כל לאום מודרני.
אומר פרופסור ליבוביץ', אם זה ככה, אני אין טעם, אין טעם בכלל. אני אקריא לכם מה שהוא אומר, אין טעם להיות יהודי חדש או אומה חדשה. ועדיף כבר ליהודים להתמזג בכל אחד שיחליט איפה שהוא רוצה, להתבולל שם ולהיות קוסמופוליטי, ואני אקריא לכם. לשם מה נשתדל להיות יהודים אם פסלנו את תוכנו של מושג זה של התגלמות תורה ומצוות? מוטב שנהיה קוסמופוליטיים ונתבולל בסקטורים שונים של האנושות? לשם מה נקים ונקיים מדינה אם אין מדינה זו המסגרת הקיומית של תוכן ספציפי, שזה בעצם התגלמות של תורה ומצוות? זאת אומרת שפרופסור ליבוביץ' לא מוכן, אומר אין טעם לקבל את הלאומיות החדשה של התנועה הציונית, שאני גם מוסיף, התנועה הציונית היא תנועה מהפכנית. היא באה ואומרה לדעת, אתם לא רלוונטיים, אתם יכולים להיות חלק מהתנועה הציונית, אבל התנועה הציונית היא חילונית. וזה בעצם לאומיות מודרנית של העם היהודי, והכל השתנה. אין, הדת לא רלוונטית, תורה ומצוות חסרי משמעות. ובא פרופסור ליבוביץ' ואומר, מבחינתו אין לו טעם, עדיף כבר ללכת למדינות אחרות, להיות קוסמופוליטי ולהתמזג ולהתבולל שם. ואז הוא אומר דבר שהוא סותר את עצמו מבחינתי, וכשהוא דן בשאלה האם מדינת ישראל היא מדינת חוק, כלומר מדינה חילונית, או מדינת הלכה, כלומר בגלל שבעצם ההגדרה של יהודי זה על פי ההלכה, אז מה אנחנו? אז הוא מסיק שבעצם אנחנו מדינה חילונית, כי כל החוקים נובעים מהמניעים של החוקים, הם מניעים חילוניים, לא ממניעים דתיים. ואפילו הדתיים שהצטרפו לתנועה הציונית, הם לא, זה מה שהוא אומר, הם לא הצטרפו מדחף דתי כדי לקיים תורה ומצוות, אלא מדחף אנושי טבעי. אני אקריא לכם מה שהוא אומר. גם הדתיים שאותה הקימו יחד יהודים המוגדרים דתיים את המדינה ויהודים המוגדרים חופשיים, כלומר חילוניים, שפעלו יחד, הדתיים והחילוניים פעלו יחד כפטריוטים יהודים מתוך דחף אנושי טבעי שאין לו משמעות דתית. ולכן כל חוקיה של מדינה זו הנחקקים על ידי רשות חילונית הרי הם חוקים חילונים. גם אפילו החוק החילוני שקובע שאנחנו נלך על פי ההלכה, זה בעצם חוק חילוני. ומה הסתירה בעיניי בפרופסור ליבוביץ'? אם היה לך דחף אנושי טבעי לבוא ולהצטרף לתנועה הציונית, זאת בדיוק הלאומיות המודרנית. זה הדחף האנושי הטבעי שהיה בכל הלאומים באירופה. ואם היה לך את הדחף הזה להצטרף, למרות שידעת שהוא חילוני, והדחף היה אנושי טבעי, כלומר דחף חילוני, ולא היה לך דחף דתי להקים את המדינה, אז למה אין טעם? הרי יש לך את הדחף הטבעי, למה אין טעם להקים מדינה כדי לספק את הדחף הטבעי הזה? ופה זאת הסתירה שאני רואה אצל פרופסור ליבוביץ' בין הרגש הלאומי לבין התבונה שלו, השכל שלו שבא ומדן, האם כדאי להיות יהודי אם אני שומר תורה מצוות או לא? משהו כזה קר, כאשר בפועל הדחף האנושי הטבעי דחף אותו להצטרף לתנועה הציונית ולהיות חלק מהמדינה ולהילחם על המדינה הזאת למרות שהיא חילונית. ומלבד זאת אני סבור שצריך לחסל את חמאס.